בעולם. אוקיי חברים, אז בואו רק נעבור על מי נמצא פה. יש פה את אפק. היי. יש פה את גל כהן. אהלן. יש פה את קלפוס. מה הולך? יש פה את OCI. מה קורה? יש פה את פוטי. אוי, נו, נסנה אותו. שלים. יש פה את רמן. היי. והי חברים, אני מר שיבולת. מצוין, יאללה, עכשיו כולם יודעים מי נמצא. אז אנחנו, מה אנחנו עושים היום חברים? מי רוצה להסביר? היה, זה מתחיל, מה זה? 2, 1, התחלנו, אנחנו משחקים פופאנט 3 על 4. נכון? היה, אפק ומי עוד, מי זה? אני מתחבא. אני עושה קלפוס, קלפוס. אני רמן וקלפוס. אני מתחבא. מה אתה פאק? אני שיניתי צורה לאיזה משהו. היי, מה אתה... זה די ידוע שאסור להיכנס למקומות שאי אפשר למצוא אתכם בהם. לא, לא, אל תפגע בכלום. אתה יכול לראות בדברים בחינם, אבל יש לך אמו מוגבל. אוקיי, לא, אני הרבצתי לקיר הזה וירד לי HP. כן, כן, כל חציבה על בנייה, אתה מאבד HP. וואלה, תגידו. רגע, שקט, שקט, התחלתם? התחלנו. כן, כן, התחלנו. וואה, תשמעו, אני מחבוב, כך טוב. כל פעם ב-15 שניות אנחנו עושים פינגים. כן, ואני יכול לשרוק גם. אנחנו יכולים לשרוק, תקשיבו, תקשיבו. הוא בבית! אני שרקתי, הטיפשים, זה לא היה משחק, אני שרקתי בכלל. שבולט, את מי מוצאים קודם? אותי או אותך? כל כמה זה תהיו בשקט! אני מאמר שאני עומד לנצח, כי אני מתחבא לבית. אף אחד לא יחשוב לראות בבית, אתם מבינים? אני מנצח. OCI, איזה גבר. רגע, תגיד. יש אנשים פה בחוץ. רגע, מה המטרה שלנו? חוץ מלהתחבות, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לקחת את המטבעות. זה סתם חרטט. אני לא מאמין עליך, שיבולת, באמת עשית את זה. אני לא מאמין שיבולת. מה אני עשיתי? אתה באמת עזבת אותי ככה. אתה מבין? אתה מבין איזה יופי? ככה אני זז והם לא יודעים איפה אני. הוא לוקח גם מטבעות, זה טוב. אני לוקח מטבעות, ככה זה לטובת הקבוצה. עוד 3 שניות תשמעו. פה. הוא לא ראה אותי, אני בעלם. מי רואה אותי? איך הוא לא ראה אותי? מי זה? הולי שיט, אני נמצא על המטבע של ה... איך קוראים לזה? על המסעית הזאתי? וואי, זה טרק. עושה, אתה רואה אותי? כן. הנה! לא, לא, מה זה? לא פייר, איך אתה רק את זה? לא מאמין, התחבאתי עם כזה מחבוא גרוע. מה זה חברים, אתם נהנים שם על יד האוטו? אתם נהנים? שמע, פוטי את הגאון אחי, פוטי את הגאון. אומי, פוטי תיזהר, פוטי תיזהר, לא ראיתי? גלתי. שקט. קלפוס, איך לא ראית אותו? הוא שם, קלפוס! קלפוס הוא שם, אני מזרזע, עזוב, אני מעביד את הקלפוס. שקט פה שלך. אני בכלל לא עובד עליך או משהו. אתם... ראה, שמעתי מישהו עליך, נודר נדרים. נודר נדרים. נסו לא לדבר שיש פינג, עוד 6 שניות, ישרו לכם למטה באמצע לרעה. שקט, שקט. יש בספון שלנו איפשהו. ופה. פוטי, זה לא מקום הגיוני להיות פה. גל. אוי, אפק, אוי, אפק. אני לא יכול עם OCI, אני לא יכול. שמעתי מישהו רץ פה בתוך הבית. אין לו רואה אותי, אחי. וואו, זה גדול, זה גדול, פוטי, זה גדול. וואי, רמן, רמן רואה אותו. לא, רמן, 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 עזוב אותי, עזוב אותי. עכשיו, מאחורי הבית, תרגו אותו. איפה? וואט אפ, רגע, הייתי, אחי. OCI מאחורי הבית. הלאה, זהו, נגמר. לא! יופי. יש עוד אחד פה, עוד אחד פה. איך אתה יודע איפה הם, אחי, מה זה? אני שומע אותך. אני אומר לכם, רמן האקר, זה לא הגיוני, אני אומר לכם. באמת האקר. כמו בטורנירים של היוטיוברים שהוא ניצח את כולם, הוא האקר, אני אומר לכם. כן, כן, אחד האקרים. האקר, זהו, מה עשית על רמן רפורט? הנה, הוא בחוץ. איך אתם לא רואים את פוטי, אני בהלם? אני לא יודע, הוא בחוץ. שקט אתה. אני בהלם, הוא לידך? הוא מאחורה בחוץ, עזבו את פוטי עכשיו, פוטי פה. מה? מי זורק עליי את הבוגי? פוטי, אתם לא רואים אותך, אתם אשכרה על פוטי ואתם לא רואים אותו, באמת שאני מזועזע. איפה מי שהיה פה? הולי שיט. יש פה מישהו. אה, לא, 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 לא! היי, הקלעים שלי! רגע, למה אני לא יכול לעבור לשיבולת? יש פה מישהו בפנים. תשאו אותו. איפה היה קלפוס? הוא היה פה, הוא ברח לכאן. איך הוא נראה אבל? שיח, ירוק, קטן. שיח. תמיד ידעתי שיש לי עתיד. אני לא מבין איך אתם לא רואים את פוטי, באמת שאני לא מבין. הוא כאילו מטר מכם ואתם לא רואים אותו. אני גנב. כולכם עליו. אנחנו לא יודעים איך הוא נראה, יפס, חתום. אפק!
וואט דה פאק, אחי, סתם יריתי. לא יודע לשמוע, כן, הרבה... רגע, רק אני נשארתי כאילו? וואו, פוטי, אני... אומייגאד. שקט, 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 שקט. יאללה, 2-1. פוטי ניצח. זה שמיע לנו... וואו, וואו, פוטי, אתה גאון, אחי. אני לא יכול, איזה גאון. פוטי צריך להיות פה איפשהו, לא יודע בדיוק איפה. רמנט על פוטי, אתה על פוטי, אחי. וואי, פוטי, תתחיל לשרוק. תשריק, תשריק, יש לנו... אוקיי. ניצח? ניצח? כן, איפה איתה? קליל, איזה קליל. וואי, למי יש את הסקור הכי גבוה? באמת, נראה לי... מרסיבולת! לפי דעתי, לפי דעתי, נחפש במקומות שהם לא יצפו שנחפש. בדיוק. שיב, שיב. כן. אה, רגע, למה אני רק עם פוטי בקבוצה? לא הבנתי. מה? אז אנחנו נגד שלכם? יאללה, פוטי! דבר ראשון, אתם יכולים להיות בשיחים פה, לא משנה, אוקיי. אם אתם יושבים, אתם מתאבנים במקום. כן, אם אתם עושים קונטרול, אתם הופכים להיות סטטים. אוקיי, צריכים לראות על כל דבר. כן. אוקיי, אז דבר ראשון, קודם כל הדלת הזאת פתוחה. זה אומר שכנראה שיש פה מישהו. בוא נעשה גאון, אתה אמר שיבולת, מה זה? דלת פתוחה חייב להיות מישהו. לא, דלתות לא נפתחות, זה בטיפים. זה בטיפים של המניו של פורטנייט. זה מה? הוא למעלה. הוא נראה לי פה בפח, אתה יודע מה שהוא כאן? בפח? רגע, רק תעזור. התאבדת. לא יודע, החמטת, החמטת. הוא ירה לעצמו בורס, אתה יודע. שם, מי נשאר? מי נשאר? יש פה מישהו שורק, אני לא מבין. אני גאה, אחי, הוא מולד פה על הגג, אני לא מסוגל. הגג יבוא על הגג אבל. צ'יטר, צ'יטר, זה בטח רמן, רמן. תעצור לידיים. רגע, נראה לי שאני יודע איפה הוא, אני הולך אליו, אני בטוח שאני יודע איפה הוא נראה לי. רגע, איזה זמן? אני בטוח שאני יודע איפה הוא נראה לי. כן, אתה מדייק. כתוב לך פלייר סיינג. איפה אתה? אני בקומה האמצעית של הבית. גל, דר לא... קומה אמצעית? אמצעית? הייתי שם. אני לא מוצא אף אחד. הוא משקר, הוא לא עובד באמצעית. ליד המחשבים איפשהו. אני שמעתי שזה ליד המחשבים, אני פשוט לא יודע איפה. אפק, לא חשבתי הוא כיסא! הוא כיסא! הוא לא כיסא. לא. הוא צלחת! איי, אני פה! איי! מה? אומייגאד. אני פה שמעתי משהו. אני גם, אני שמעתי בעשה משהו. אני לא מוצא מקום מחבואים טוב. כן, גם אני. אומייגאד, שיבה רק את OCI. איי! שמעתי פינג ממך. שנייה, שקט. יואו. שמעתי פה מישהו. רגע, תש. אופה, יש מישהו באסם בטוח. כן. מישהו באסם. בית, יש. שורק. אני שומע. מה זה, שורק לנו, איפה הוא? לא יודע, אחי, אני שומע אותו. הנה הוא. דרך אגב, אפק, אנחנו צריכים שתי מטבעות, כי הם הרגו שתי אנשים. אני שומע פה מישהו שורק, אחי. כן, בקומה שנייה אני בטוח. כן, בקומה שנייה נראה לי. הנה, מישהו פה קפץ! מישהו פה קפץ! למטה, בחוץ! איפה הוא? ענק! בצד הזה! אוי, אני מת! לסמן, אתה יודע, אתה יכול לסמן. אתה רואה אותי עכשיו? בואי איפשהו, מה זה? איפה הוא? נוכל! אחי, הוא נעלם, זהו. מה, איזה מצחיק זה שגל אוכל סרטים? כן, ממש. אחי, אני מאחר פה, לא יקרה משהו. יקרה, אבל אין שם פין. אפק, אנחנו צריכים עוד אחד. מה? בואו נלך לי פה. יש לי את זה. אתה יכול לי? שפה. אה, וואו. לא הגיוני, לא הגיוני. אני... אבי, איפה אתה? בוא לבוא, איפה אתה? אתה צריך למות עכשיו. אני שם. אפק זה הבחור עם התוכנית. אוי, הם עוברים אחד-אחד, הם פשוט מרססים כל בקבוק. אה, הוא בקבוק! מה? מי אמר את זה? לא, למה גילת עליה? חברים, אם הייתי מספר לכם מה הוא, אתם לא הייתם מאמינים. הוא משהו בגז, הוא משהו די... איזה סיפור, אלוהים, איזה סיפור. אני שומע. אל תדאגו, חברים, אני אסחוב אתכם. אני עושה מלא... יש לו שמי אנשים בבית, הולכים. אני עושה מלא בדיחות על תחפושות. כלג'יט. כן, כולם בעשה. כן. אה, אנחנו אהבה. מה העניינים, קלה? לא. מה? תקשיבו טוב, זה המקום האחבו הכי יפה בעולם. הכי טוב. פוטי, אתה רואה איפה אני? פוטי, אתה רואה? אם הייתי רואה, הייתי הורג אותך, אחי.
אל תזוז משם, אל תזוז. מה זה? מי זה אדם בלזור? מי זה? איך הוא שוכל? לא, לא, לא. מה, איך אתה לא מת, אחי? עזוב אותי! איי, איי, איי. מה זה? אתה סתם נצח. וואי, רמן ניצח. רמן פשוט ניצח. דברים גדולים. אפק אוכל סרטים, הוא שומע אותו. מי זה שאת שורק? זה אני שורק? זה אני שורק או מישהו? לא יודע. זה רמן. שוב. וואי, מה פתאי? לא, לא, אתה לא תצליח, לא תצליח. אתה חושב יותר שאתה תצליח, אין? סוף, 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 סוף. לא. לא. אני כאילו לא תמצאו אותי לעולם, אני כבר ניצחתי. אוי, רמן. פוטי היה לייף, וזה לא הוריד לי איץ' פה. לא, אבל אספתי שתי מטבעות, אחי. זה הקטע, אספתי שתי מטבעות ואז הלכתי לשם, אחי. הייתי גליל נייר טואלט, עברתם לו את זה מיליארד פעמים. ואז החלפתי את זה לבקבוק הזה, אתם רואים את זה? שיפ, אתה רואה? אז החלפתי את עצמי לבקבוק הזה, ולא רק זה, הלכתי מאחורה והתחבאתי פה מאחורי זה. גל, גל, מתוק. גל, גל. גל, קוראים לזה צנצנת. זה לא בקבוק, זה צנצנת. לא, הייתי גליל, לא, תקשיב, הגעתי לפה אותו. יש עוד אחד שם, צריך להיות פה שניים. מצאתי! כן. רן! הוא בורח! למה אתה יורם עם בורח? איפה הוא? יש! וואי, רמן מקודם היה אחד מטורף. אני עד עכשיו לא יודע מה רמן היה. היה על האסם... כן, הוא היה מין מלא בולט כאלה, מחוברים. באמת? וואי, אני במחבור אחד הגרועים. תשמעו, מחבור גרוע בטפו. פה, ממש פה, באסם. באסם? אני בא. אני לא אתראה לך בקוצה, אני אגיד לך כפריטי. גד, אתה לא איתנו, מה אתה חופר? אני בא. שקט, שקט. איפה אחי? הוא שורק לי עוד באסם. לא מתבייש, הוא באסם שורק ולא מתבייש, בלי בושה. בלי בושה. אני מנסה לחפש מקום חדש. וואי וואי וואי, זה הקרוב אליי, מי זה? מי זה? לך מפה. מי זה? שקט. אחי, מה זה? לא, הוא פה, זה לא הגיוני. הוא שורק בלי סוף גם. גלי, הנוכל זה היה שלי. שתי. נה לי, אין פה שלי. גונב לי מטבעות החמור הזה. אני אמת לא אספתי מטבעות מתחילת המשחק. לא! גל, אני רוצה לפתוח איתך בדו שיח. אהבתי שהוא לא קלט. שיב, בוא נפתח רגע בדו שיח קטן, מה קורה לך היום? שמע, אני הייתי אצל השייח. השייח? השייח. ומה האוכל האהוב עליו? שיבולת. חיטה. חיטה? האוכל האהוב עליו זה חיטה באמת? איזה דו שיח מעניין היה לנו, שיבולת? שוב, אני הולך לשירותי, אם אתם רוצים אותי, יש פה מישהו באסם הקטן? שיב, לא, תלך. אני אתן לך רמז, אני צמיג. לא, אתה לא. אני ממליץ לכם להיות ביחד ולתפוס אחד. שיב, אני צמיג. אוי, יש פה מישהו, אני אומר. אני נפה הוא. לא. איזה גבר. רמן, מה? באמת היה לי אולי גלה בתוכו משהו כזה. יש גם מישהו בבית. בואו, אחד. מישהו לידי כאן רץ, אחי. לא הולך, רץ. באסם פה יש מישהו. תן להם שריקות קצת. אתה עדיין חי שיבולת? כן. למי אני? מה זה? בואו, הנה שיבולת, בואו אליי. הנה, נו. רמי. פה אחרון. רגע, זה. לא הייתי תקופף על זה. ספר. רגע. ספר זה נראה לי קצת משונה.
יש לך מילים אחרונות ספר? אני מחכה שהרם נבוא בזמציאן. אני רואה שהתפוח הזה בשלוש מעלות ימין הם עדיין נותן הדשוט למישהו. אחי, איפה אתה? מה זה המלחייה הזאת? המילקי הזה לא היה במקרר. פוטי מגדול פרנואיד עכשיו. רמן פשוט גאון, רמן פשוט מסורף במוד הזה. רמן, אם תשרוק עכשיו שנתיים, לא ימצאו אותך. לא, ימצאו עוד לעד כדי כך. מאחלה רמן דברי. רק תמוד. What the fuck? אני כבר ראיתי כזה, סתם שלא חזק כזה. הבינג חזק פה. נראה לי הוא בתוך הבית כלב, אבל לא צריכתי למצוא אותו. אי אפשר להיכנס לבית, אי אפשר. וואלה, אמצע. אני מזור מבין. אמרתי לאחי, מספיק שריקחת אתם עצמכם. אבל אתה הסגרת אותי, אפק. לא הסגרתי אותך, זה מקום קל. איך ניצחתי? מה, איך הפסדנו? מה? איזה כיף, איזה קל, איזה משחק קליל. זהו זה חברים, זה הכל היה פעם. באמת שממש נהניתי להקליט את הסרטון הזה, היה לנו ממש ממש כיף. אז זהו, יש לינק לכל אחד מהערוצים של האנשים שהיו בסרטון הזה בתיאור. אתם מוזמנים ללכת ולהגיד שלום. אז כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.